אז מה קורה חברים? כאן גיא בעוד סרטון חדש של ברול סטארס, שמזמן לא העליתי סרטון של ברול סטארס. אני אשתף אקדמי, יש לי 34,000. יאללה. אני אעשה לך לשחק במשחק הזה, ואז אני אעשה משחק עלייה ל-750 ומשחק עלייה ל-1000. אוקיי, אני כרגע על 683 גביעים. אני כרגע על 683 גביעים. אני אחזור אליכם במשחק הליגה ל-750. אוקיי, משחק עלייה ל-750 גביעים. לא. וואו. לא. בום. יש. מה זה? למה אני לא רואה לא רואה את הדברים האלה, כאילו את הדברים האלה שאני מזיז את עצמי ואני יורה. יש. עשיתי. פליז. לא! אני אחזור עליכם במשחק עלייה ל-750. אוקיי. מסתבר שהיה לי אנדרדוג, אז זה עדיין משחק עלייה ל-750. אוקיי, נראה אם זה נראה לי שאני יכולה לנצח, זה ברור שזה. אוקיי, גו. אומייגאד, בלב. והבאבל בעיקרה סופיה יכולה לעשות כאן בקבוצה שלהם, יכולה באמת יכולה לעשות שם או בקבוצה שלהם. זהו, כאילו, וגם הבאבל יכולה לעשות. Okay, let's go. אוקיי, וגול אחרון. עליתי ל-750 גביעים. עכשיו אני אחזור אליכם שאני אהיה במשחק עלייה ל-1000 גביעים. אוקיי, אז חברים, פה עכשיו אני פה משחק עלייה ל-1000 גביעים בול. אוקיי, יאללה. עם כוחות פחד. אוקיי, נראה משהו. אוי לא. לילה אנחנו נפסידים. חברים, זה לא טוב. טוב בכלל, מה זה? פסיכים. אבל היה לנו פרנק, אני מחסים.
או. מאמין. משחק עלייה. עכשיו. אוקיי. צריך. Let's go. עלינו עם בול ל-1000. אוקיי. יאללה, 15 יוקרה. יש. אוקיי, אז אז תנו בסאבסקרייב ויאללה, ביי.